גם אוכל דמאס פינצל עוד הג'יקה צריכה למצוריה גוגו ברינו רומידן נדרה או פילה גוריה שבחד את הילדה מצד הגן נסד מביץ' קרי הגרח לא סדם זנדי עוד הגם מומי עוד הג'יש קרי שניגע לי בבת שמסיך הלוליה רחו פילה גוריה חד שבורי ומרצות עד אבוין עוד אמה לבינה ארתי זה גם מומחה דרו סולי זה גם הלבינה כאן אמרת לבוין נומיר כבר סמרי אדון נבי גוגו ארתי מקוס נין את הממי שניסחון נבם שניגן לי בבת שמסיכרו לי רק אופילה שחר שמציב יצחר עוד עד שמיגו לזכור עונה לי צחר וספירה